כמה סמליתי הדרך לבית המשפט העליון בירושלים. כשהגעתי לכאן לראשונה לפני יותר מ-20 שנה, כמתמחה, נדהמתי לגלות שאין קו אוטובוס אחד שמגיע לבית המשפט העליון. היום כבר קיימת תחנת אוטובוס, אפילו כמה, אבל קו האוטובוס הוא רק סמל. סמל למערכת שמדברת על צדק, אבל לא תמיד פועלת כך גם בעצמה. סמל למערכת שמבטיחה שוויון, אבל דווקא כשהעני והעשיר נכנסים בשערי אותו אולם, ונעמדים לפני אותו שופט, וחלים עליהן אותן נורמות, היא מפלה לרעה את העני והמוחלש ומגנה דווקא על בעלי הכוח. המחקרים הרבים שנעשו בתחום מלמדים על שורה של מחסומים שנמצאים בדרכם. החל מהמכשול הכלכלי, פנייה לבית המשפט כרוכה בהוצאות רבות. החל מסחר טרחה, מתן ערבות, אגרות, נסיעות. במכשול השפתי, למרבית האוכלוסיות המוחלשות בישראל העברית אינה שפתיהם. במכשולי התרבות והאמון, כי בבתי המשפט יש תת ייצוג לחרדים, לערבים ולמזרחיים. וכלה במחסומים שקבועים בחוקים. חוקים שנוסחו מראש לטובת בעלי הכוח. כך למשל, לפי חוק הביטוח הלאומי, אזרח שנפגע לא יכול לערער על החלטת המוסד להעניק לו אחוזי נכות נמוכים, מדובר פעמים רבות בהבדל של מאות אלפי שקלים. הדרך לבית המשפט במקרים האלו סגורה. התוצאה של הצבת המחסומים הללו היא ירידה הולכת ונמשכת של אמון הציבור במערכת המשפט. אם בשנת 2000 84% מהציבור הביעו אמון בבית המשפט העליון, הרי שבשנת 2009 רק 52% עשו כן. ירידה של 27% שלא הייתה כדוגמתה. והמצב מאז רק הלך והחמיר. מצב זה צריך להדאיג את כולנו, לא רק את נושא האוטובוס המותשים. כי ללא אמון אין משפט, וללא משפט אין חברה.